בין מערכה, מצד, בין ספק מערכה או לקראת מערכה מצד אחד, ומצד שני ניסיון לייצב את המצב ההומניטרי של אזרחי הרצועה, תושבי הרצועה. ביהודה ושומרון המציאות מאוד מורכבת. צריך לומר שמעל פני השטח אנחנו יכולים להבחין בשקט יחסי, אבל צריך לומר שהשקט הזה הוא שקט מתעתע. מתחת לפני השטח, השטח רוחש ומבעבע מאוד. חמאס מנסה בכל הכוח להוציא פיגועים ביהודה ושומרון ומגזרת יהודה ושומרון, בהכוונה מרצועת עזה, מטורקיה ומלבנון. בשנה האחרונה חווינו פיגועים שבהם נהרגו אזרחים ישראלים ונפגעו. אנחנו הצלחנו לסכל בשנה האחרונה 480 פיגועים. מתוך זה עצרנו 219 חוליות חמאס וסיכלנו 590 מפגעים בודדים. זה היקף גדול מאוד שרק יכול להצביע על היקף הטרור שמתרחש מתחת לפני השטח. למזלנו, חלק גדול מן הפיגועים אינם צולחים. נוסף על כך, הצלחנו בשנה האחרונה לסכל תקיפות סייבר, גם טרור וגם ריגול כנגד מדינת ישראל. בסך הכל ההצלחות הללו, או המציאות האפשרית ביהודה ושומרון, היא תולדה של פעילות מאומצת מאוד של כל מערכת הביטחון הישראלית, שב"כ, צה"ל, משטרת ישראל, שמאפשרת את המציאות הזו ומאפשרת לאזרחים ישראלים לחיות את חייהם ביום יום. עד כאן מבחינתי, ואת היתר נעשה בוועדה. תודה רבה ויום טוב. תודה רבה.